שלנו פה בשכונה שצמח בשכונת רמת חן. הנכדה שלי, אביגיל שניר, היא דור רביעי בשכונה. וואו. זה מאוד מרשים, אני מאוד מתרגשת מזה. בואו נסביר לילדים מה זה דור רביעי. דור רביעי אומר שסבתא רבא של אביגיל הגיעה לשכונה והייתה ממקימי השכונה בשנות ה-50 של המאה הקודמת. וואו. זה מאוד מרשים. הייתה בין מקימי השכונה, אמרתי. סבא של אביגיל, תמיר מגל, גדל פה בשכונה ולמד בבית ספר רמת חן, בין המחזורים הראשונים. וגם אימא של אביגיל, נועה שניר, נולדה ברמת חן ולמדה בבית ספר רמת חן עם צופים וכו'. ועכשיו אביגיל, דור ההמשך שלנו בשכונה, למרות שהיא נולדה בקנדה והיא שמחה לספר את זה לכל אחד, מבחינתי בת השכונה לכל דבר כמו כולנו. וזה כמובן מאוד מרגש. כשאני חושבת על התורה, אני חושבת על משהו שמחבר אותנו אל השורשים.